אם עכשיו לידיעה שאני מביאה לכאן הערב הזה, גורמים בכירים במשטרת ישראל פנו בתלונה אל עמית אייסמן, פרקליט המדינה, וטענו באוזניו שפרקליטים ממחוז מסוים, כמובן פרקליטים עובדי מדינה, מדליפים מידעים רגישים מתוך חקירות. המידעים הללו מגיעים אל ארגוני פשיעה מסוכנים. אותם גורמי משטרה פנו לפרקליט המדינה אייסמן כמה וכמה פעמים בנושא, לטענתם הוא לא טיפל בפנייה שלהם ואפילו התעלם ממנה. בתסכולם כי רב, הם הפסיקו להעביר מידע על ארגוני הפשיעה לאותם פרקליטים שחשודים בהדלפה. אחד מארגוני הפשיעה הללו נחשב לארגון מסוכן במיוחד. תגובת הפרקליטות, תגובתו של עמית אייסמן, הטענה האמורה הוצגה לפרקליט המדינה על ידי משטרת ישראל, כלומר, הוא מאשר את זה. פרקליט המדינה ביקש כי משטרת ישראל תפעל בדחיפות לבירור העניין בכל דרך שנמצא לנכון. אחרי שהתגובה הגיעה ממש לפני השידור, פניתי שוב לאותו גורם שאימו שוחחתי ושהוא זוהם מאוד על מה שקורה, אבל ההזנחה מבחינתו של פרקליט המדינה אייסמן, איך הוא לא מטפל בנושא הזה. אמר, אז איך זה כל התקופה הזאת לא נבדק ולא נעשה שום דבר בהקשר הזה? מה אני אגיד לכם? זה סיפור פצצה, קודם כל, זה לא ידיעה, זה סיפור פצצה. זה סיפור שאומר שפרקליטים העבירו מידע, שכנראה הוא מידע מסכן חיים בסוף, כי ארגוני פשיעה הם לא... רק דני בלט. הם לא רק דני בלט, בוא נגיד את זה בלשון המעטה. הוא לא טיפל בזה, כי בפרקליטות יש תרבות שפרקליטים מכל הדרגים מדברים עם עיתונאים, נקודה. לא, יש הבדל בין הדלפה לעיתונאי. רגע, אלדד. רגע. הדלפה, ברור שיש הבדל. תראה, הדלפה לעיתונאי. ברור שיש הבדל. רגע, ברור שיש הבדל. אבל כשמתחילים לחקור הדלפות של פרקליטים לארגוני פשיעה, יצטרכו לחקור גם הדלפות של פרקליטים לעיתונאים. בית המשפט העיר לא מזמן שצריך לחקור את זה. הפרקליטות התעלמה מהדבר הזה. מתעלמת מהדבר הזה עד היום. יש תרבות שלא מתייחסים למידע הזה כקודש, שאסור להזיז אותו לאף אחד. עדיין, לא לארגוני פשיעה, עדיין, לא רגע. ארגוני פשיעה זה חיי אדם, אלדד. אני חייבת להגיד, למרות שבדין הפלילי... את יכולה להגיד את דעתך, זה לגיטימי, אני אומר את דעתי. לא, בסדר, אבל אני אומרת, בארגוני פשיעה זה חיי אדם. וכשיש פרקליטים שיושבים ומגיעים אליהם מדעים רגישים כאלה, שיכולים לסכן חיי אדם, וגם להעמיד, אגב, פרקליטים אחרים שמנהלים את התיקים האלה, בסכנה ממשית ומוחשית, אני חושבת שפה, וכשפרקליט המדינה מגלגל את זה בחזרה למשטרה, כאילו הוא לא יכול לנקוט בשום פעולה שהיא בתוך המערכת שלו, אלדד, זה ביזיון אחד של... כי אם יתחילו לחקור פרקליטים על העברת מידע, יצטרכו לחקור את זה בכל מקרה אחר. רק אני אגיד הערה שהיא לדעתי הכי חשובה פה. מה זה אומר שפרקליטים שעובדים בפרקליטות, במחוז מסוים, מדליפים לארגוני פשיעה? שארגוני הפשיעה חדרו למערכת אכיפת החוק. זה הכל, בדיוק. מערכת... זה... כאילו קודש הקודשים. הקוזה נוסטרה הכי גדול, מה זה? זה אומר שהם לא מתייחסים בקודש למידע שהם מקבלים ממשטרה, ולכן זה כמו מטבע עובר לסוחר. לא, הם סוחרים במידע הזה, רגע, צריך לומר. הם סוחרים במידע הזה. מקבלים על זה כסף גם. בדיוק. או שהמשפחות שלהם מאוימות. ואלה דברים שצריך לבדוק, ואני לא אתפלא, אני לא אתפול מהכיסא אם מדובר בעוד מחוזות. מקבלים או כסף או הגנה, ומעיתונאים. רגע, אני לא אתפול מהכיסא אם מדובר גם בעוד מחוזות. הסיפור הוא סיפור מטלטל, אין בכלל צל צילו של ספק, ואם כבר דיברת על עיתונאים, אז תרשו לי ככה להשחיל אולי את משפט נתניהו היום בהקשר הזה, כי רגע, קודם אמר בדיוק משהו לגבי הפרקליטות. חכי שנייה, לפני משפט נתניהו. בוא נתחיל... אני מקווה שהסיפור לא נכון. הסיפור נכון, פרקליט המדינה מאחר. רגע, סליחה, רבותיי, סליחה, תנו לי לארגן את השידור. זאת באמת פגיעה בלב, בליבה, של מערכת אכיפת החוק. וזה מחייב הרבה יותר מאשר פנייה למשטרה. עם כל הכבוד, גם אני פניתי למשטרה שגנבו לי את המכונית, הודיעו לי שהתיק נסגר. זה לא עושה שום דבר. צריך לפעול, אולי היועצת המשפטית, ששמה עוד לא הוזכר פה בתוכנית עד עכשיו, אז אולי היא תתערב. יוזכר, אל תדאג. יגיע. תסר דאגה מלבך. תפעילי את סמכותך כמי שממונה על המערכת. סליחה, פרקליט המדינה... מר אייסמן קיבל, אני אומרת לך, שהחוקרים האלה במשטרת ישראל, מהמודיעין ומהאח"מ, הם באטרף, זאת המילה, הם בכעס עצום, הם מרגישים שידיהם כבולות, שהם פנו לפרקליט כמה וכמה פעמים.
אז זה לא יכול להסתיים. אבל שגה אומרים על ילד בן 3 שמסר כדור לא נכון. לא אומרים שגה על פרקליט מדינה שלוקח פצצה כזאת מתקתקת. אז אני אומר, אני רוצה לא אומרים שגה. אומרים לך הביתה. אין מחלוקת, כולם בקונסנזוס. זה הכל, שגה אומרים לא על זה. בגלל שזה מערער לחלוטין את האמון שלנו במשטרה. זה הכרסום הכי גדול בדמוקרטיה. כשארגוני פשיעה יתחילו לשלוט על מערכת אכיפת החוק, אתה יודע איך אומרים את זה ביידיש? רחת פלסטין. הגענו לאמריקה. כן, לא, הוא קפץ. שארגוני פשיעה כבר נמצאים שם מזמן. אני רק אגיד, בהערת אגב, משהו אחד. אפרופו אותן הדלפות, ואפרופו איך לא שומרים באמת על הסדר התקין בתוך הפרקליטות, הפרקליטות יודעת גם כן שעדה אחת מדליפה למילצ'ן מה הולך ומה קורה, ולמרות שאסור לה, זו הדס קליין, אומר את זה היום עמית חדד בבית המשפט, ואני אומרת לחיילה, זה ממש ממש מתקשר, סליחה שאני מכניסה את זה, כי אני בכל זאת רוצה להבדיל באמת בין ארגוני פשיעה לסיטואציה כזאת, אבל הפרקליטות היא לא שוגה. אתה יודע מה היא עושה? היא עוברת על החוק. ומי שעובר על החוק, דמו לא כחול יותר מאף אחד אחר. הם צריכים להיחקר, צריכים להיבדק, ומי שצריך לעמוד לדין, שיעמוד לדין, אבל העובדה שעמית אייסמן לא עשה עם זה שום דבר, היא מתפלה עליו. היא לא עושה שיקול דעת. הוא מבין שאם הוא יתיר חקירה של פרקליטים בפוליגרף, היום זה על הדלפה על ארגוני פשיעה, מחר זה לעיתונאים, ולכן הוא שמר על זה מכל משמר, והוא קיווה שזה יעלה מן העולם. זה לא אותו דבר. ברור ש... עיתונאים וארגוני פשע, זה לא אותו קטגוריה. אגב, זה לא חוקים מעולם מידה. בעולם שלו, פעם אחת יתירו חקירה של פרקליטים בפוליגרף, זה יהיה מבחינתו מדרון חלקלק, לכן הוא שומר את זה כל משמר. טוב שאת קיימת. לא האמנתי... כי עכשיו זה יחקר. בהתחלה ששמעתי את המידע הזה, לא האמנתי. לא האמנתי שיכול להיות שפרקליטים שעובדים בפרקליטות, עובדי מדינה, מדליפים לארגוני פשיעה מתוך החקירות שלהם. עוזרים להם איך לחמוק משוטרים, כל מיני תעלולים. זה סוף הדרך. זה סוף הדרך, זה סוף הדרך. זה רק מוכיח. רבותיי, תתעוררו. הרפורמה הייתה צריכה להתחיל בפרקליטות ולא בבית המשפט. אין פה. טוב, אנחנו נחזור עוד לעניינים האלה. לא יודע שגם שר לביטחון פנים, גם הוא יתערב בזה, כי זה חלק נופל גם בחצר שלו. אם המשטרה מרגישה שאין לה אמון בפרקליטות, אז שהוא יתערב בזה, והוא יפעל. אם הוא יתערב, יגידו שהוא מתערב בחקירות. לא, זה לא התערבות בחקירות. מר בן גביר, אתה מתבקש להתערב. בן גביר, אתה השם. לא. יש פה משהו משמעותי. אתה אומר בפעם הזאת, מותר לו לדפוק על השולחן. בשלוש פעמים. מותר לו לדפוק וגם לשר המשפטים. זה הערה נכונה. כן, הערה במקום. תודה. נרשמה, תרשמו בבקשה. שהוא קיבל נצח. סיום נרשמה.